חדשות ספורט יום חמישי 23 בפברואר. היום בליגה האירופית, מנצ'סטר יונטד מול ברצלונה במשחק הגומלין, בליגה האירופית 10 בערב, במשחק הקודם היה שוויון 2-2. היום בליגה האירופית, מנצ'סטר יונטד מול ברצלונה 10 בערב. משחקים נוספים היום במשחקי. הליגה האירופית, הליגה האירופית, מידיטלנט מול ספורטק וסבול. מונוקו מול בן לברקוזן. איינדובן מול סיביליה. ננט מול יובנטוס. רן מול שכתר דון יציק אוניון ברלין מול אייקס, רומא מול זלצבורג. אתמול בשמינגמר ליגת אלופות משחקי גומלין הודיעו דיו, לייפציג ומנצ'סטר סיטי נפרדו בפיקו 1-1, מחס זה העלה את מנצ'סטר סיטי ליתרון 1-0, ורטיול ישבה אינטר ניצחה 1-0 אינטר ניצחה 1-0 את פורטו בשמינגמר ליגת אלופות משחקי גומלין הודיעו היום ביורו ליג, מכבי תל אביב מול ביירן מינכן. מכבי תל אביב באה למשחק הזה אחרי שניצחה בחוץ את פני הרצליה השבוע 99-76. עד כך הספורט, יום להם לכולם, תוכל תוכלית הוט.